פרק יוד גימל. את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום, ונתן אליך אות או מופת, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נלך אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם ונעובדם. לא תשמע אל דברי הנביא ההוא, או אל חולם החלום ההוא, כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם לדעת, הישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. אחרי אדוני אלוהיכם תלכו, ואותו תיראו, ואת מצוותיו תשמורו, ובקולו תשמעו, ואותו תעבודו, ובו תדבקון. והנביא ההוא או חולם החלום ההוא יומת, כי דיבר שרה על אדוני אלוהיכם, המוציא אתכם מארץ מצרים, והפודך מבית עבדים, להדיחך מן הדרך אשר ציווך אדוני אלוהיך ללכת בה, וביערת הרע מקרבך. כי יסיתך אחיך בן אמך, או בנך או בתך או אשת חקך, או רעך אשר כנפשך בסתר לאמור, נלך ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך, מאלוהי העמים אשר סביבותיכם, הקרובים אליך או הרחוקים ממכה, מקצה הארץ ועד קצה הארץ. לא תובה לו ולא תשמע אליו, ולא תחוס עינך עליו, ולא תחמול ולא תחסה עליו, כי הרוג תהרגנו, ידך תהיה בו בראשונה להמיתו, ויד כל העם באחרונה. וסקלתו באבנים ומת, כי ביקש להדיחך מעל אדוני אלוהיך, המוציאך מארץ מצרים, מבית עבדים. וכל ישראל ישמעו ויראון, ולא יוסיפו לעשות כדבר הרע הזה בקרבך. כי תשמע באחת עריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבת שם לאמור. יצאו אנשים בני וליעל מקרבך, וידיחו את יושבי עירם לאמור, נלך ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, ודרשת וחקרת ושאלת היטב, והנה אמת נכון הדבר, נעשתה התועבה הזאת בקרבך. הכה תכה את יושבי העיר ההיא לפי חרב, אחרי מותה, ואת כל אשר בה, ואת בהמתה לפי חרב, ואת כל שללה תקבוץ, את תוך רחובה ושרפת באש, את העיר ואת כל שללה כליל, לאדוני אלוהיך, והיית תל עולם, לא תיבנה עוד. ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, למען ישוב אדוני מחרון אפו, ונתן לך רחמים, וריחמך והרבך, כאשר נשבע לאבותיך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך, לשמור את כל מצוותיו, אשר אנוכי מצווך היום לעשות הישר בעיני אדוני אלוהיך.